שלום, שמי חמו שמעון, מנכ"ל פשוט ירוק וממייסדי ענף הדשא הסינתטי בישראל. פשוט ירוק שמה לה למטרה ליישם את מהפכת הדשא הסינתטי בישראל. פיתוח מרבדי דשא סינתטי באיכויות גבוהות ובעלויות נמוכות ולהפוך אותו ממוצר נישה של העשירון העליון למוצר המתאים לכל בית בישראל. דגם נסיכה בעל מראה כלאחר כיסוח בגוון ירוק כהה ותואם לדשא טבעי מסוג דרבן, מיועד לנוי, לבתים פרטיים ולשטחים גדולים וציבוריים. דגם ג'וניור, דשא קצוץ דמוי שטיח, מתאים בעיקר לנוי ולעיצוב, לתצוגות ולעיצוב בריכות, מעניק מראה ירוק ומרענן. דגם קינג, דשא בעל שני גוונים, ירוק בר וירוק זית, תואם לדשא טבעי מסוג אלטורו. עמיד לשימוש מוגבר, מתאים במיוחד למגרשי משחקים, מגרשי ספורט, גינות נוי, מתאים לגני אירועים ולבתים פרטיים. דגם קיסר הינו מוצר הדגל של פשוט ירוק. דגם ייחודי וחדשני. הדגם פותח לאחרונה ומשווק בלעדית על ידי פשוט ירוק. בעל מרקם קטיפתי, עדין ורך מאוד למגע. אידיאלי לתינוקות וילדים. מתאים לגינות פרטיות, למרפסות ולכל מי שאוהב מראה ירוק וטבעי. מרבדי הדשא של פשוט ירוק מותאמים למזג האוויר הישראלי וניתנים להתקנה לא רק בגינות נוי, אלא גם במרפסות, גגות ועוד. המהפכה של פשוט ירוק כבר מורגשת בישראל, ובעקבותיה פשוט ירוק מכשירה מדי חודש מתקינים מורשים מטעמה בכל רחבי הארץ, בכדי לתת מענה לכל פנייה. פשוט ירוק משווקת את מוצריה בחנויות וברשתות השיווק המובילות בישראל. צוותי פשוט ירוק עומדים לרשותכם בכל פנייה ותמיכה. תודה.